אתה בסוף כן, ירידה? אני מלא על הבאונטי הזה, לא אני אעשה. אל תתחת, בדיוק. סופר חלחנות, מה אתה עושה? אה? הבאונטי שנותחו גם עליי, זה מסוים. וואי, איזה מכות, אידן. בכתום, אידן, בוא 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 עכשיו, יאללה. זה באונטי על מאונטי. בוא בוא בוא. בא לי ישראל הגרוע, נו! בדאון, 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 בדאון. צד שמאל. לרפג'י. אין טיל. אין, הנה מולנו. הם שתיים, דאון? שיק לא טוב. אחד דאון, עידן, אחד דאון! תרים! באים אלינו, הבאונטי. בא לנו מאחורה. כן. וואו, אתה הבאונטי, אני אחכה להם פה. מה קורה עם נונר? אחד דאון? עידן, אחד דאון? די, אחי. משיך הבן אדם אחד. זה השלט עוד פעם מוכר אותך? שאני די על מי להתעצבן. לא, לא השלט, אני... עם הבולפוג נוראי, כאילו... הבולפוג הזה צריך לפגוע לו בראש, אם אתה לא פוגע לו בראש אתה לא יכול להרוג. כמו עם אקס. אמרתי לך גם שעשו נרף עכשיו. דרך כן. עכשיו הוא בטח קופץ, לא? וואו, יש לך כמה נשקים טובים מדי? מאוד גרועים, אין לך בהם קצת. מה זה גרועים? מה יש לך? זה שהרה לי את ה-RPG רק קצת עם זה כחול, AK כחול. בסדר, יש לך את ה-IK ברצפה ואת ה-M60 פשוט שורס לך הכל. לייזר המוח שלו. אנחנו לוקחות לייזר בגלל זה זה קשה לך. זה בלי אכפת. למה אתה לא תוכל לעוד אותו? נו! זה מול עד הזה, אני לא יכול לתאר, יש לך שיטה ספיצית. כן, אתה רץ, ואתה קופץ על הטנק, ואם יש לך את הכלי נשק האלה, החרב והשטויות האלה, פשוט תרוץ עם זה לבן אדם, הוא לא יכול לתפוס אותך. זה השיטה. בחיים הוא לא צריך בו, אני לא יכול לנצח בו, באמת, אני אראה לי אחוזי ניצחון שבוע, יש לי מעונה, זה 20 באמת. צריך בגולה, לא יכול. איך הוא השתגע לפה? עידן, אתה ראית את השיגור הזה? כן. על איך העלמתי אותו? אה, זה יפה זה. נחטף פה. יואו! איזו התקפת לב הוא עשה לי! עידן! מוריד את הקרוספליי, אתה לא טוב.
שלא תצא מכל האמירות האלה, אה? די, די, עזוב אותי. אופק התחבר. זרום איתנו? דביר. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. דביר, הורדת קרוספליי? עידן, יאללה, אתה מוכן? הורדת קרוספליי. מה? אז תלך אחרי זה פארטי, המוח מתחבר. פארטי או לא? Objectives updated. Move to the next location. איפה? במגדל, לא?
moving up. למה אתה מכיר את השטות הזאת? אתה צריך מסוק. גם סכין אש, אחד זרוק אותו לידי. מה אתה אומר? באמת? לא נכון, מתי? איך אותך לידי? אתה יכול, אתה יכול. הלאה, יש לי צופה! טיל מאחורה, אופה, טיל. עוד טיל! וואה, וואה, וואה. שלוש טילים כבר. כך, יש לי בדיוק שמונה. כאילו שמונה לתת לך, לא תחשוב שיש לי בדיוק רק שמונה. עוד טיל, יופי. סלף, אה? Enemy dropping into the AO. איפה הוא? Friendly UAV overhead. מסכן. I'm gone. אתה יודע איפה הוא? אחד מת? חבר שלו בורח. חשבתי שאתה יודע שהוא בגב הזה. הוא היה ל... הוא צנח, אבל הוא לא היה אנמי דרופים. Mark some gear. Come on, Dalagag. I'm driving. And then Sakina should stay. אני חושב שאני איזה באחור רימו, יש לנו קודם כל הוא מסכן. איזה מגיל. יכולתי לדרוס אותו גם בלי שאתה עשה את זה. אבל אתה מוכן? למה הם פרקו אותך? אני אעשה חמל לחלונות.
Gulag. If you survive, you earn your freedom. Impact, no joy. אני אגיד לך מה הבעיה. הייתי מחליף... הייתי מתחיל, הייתי אומר אני אעמוד על זה, אבל אתה לא יודע לנהוג. אתה מבין, אתה לא יודע לעשות את שתי הדברים, זה לא טוב. לא נורא, אנחנו עובדים על זה, אידן. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. אבל הבנת את השיטה, אתה פשוט רץ אליו. אתה פשוט, אתה רץ ממש מהר עם המקלות האלה. תגיד לי, מה נעשה עם לודות וכדור אחד? כן, אבל אתה מפספס. נתת בעבר, עכשיו אתה גרוע. Repositioning. Then I saw her fast face. Just a shmonic ado. Objective is to eliminate the bounty target. And you rally him. הנה בו. Caliber here. כן. הנה, אני רואה אותם, הנה, הנה. Moving. זה לא הבאונטי, זה לא הבאונטי, הם מפחידים. וואי, עידן, אסור לנו לפספס. לא, לא מעניין, לא מסוק. Enemy marked. Gas is moving. Down. Wow, the finish. הורדתי לו את ההדשוט בשני. הם מתו. פה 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 אתה רואה אותה? יש לך סימון לייב שלו? הרגת אותו? מה? כואב לי, בא לי לפקוד. תעיקה, תינק אתה, אתה טיפה, אתה צריך לשבת ולנות. אתה תינק טוב, עידן. מה הבעיה? סלף או יווי? תודה. מה אתה עושה? אני מתחיל לעשות את זה, סע. סע לבאונטי. אני מפעיל יווי, תמשיך לנאום.
sale pues post time. En Bay Meleno. Hatmet. Be advised, UAV RTB for resupply. Whatever. Had the fuck the lady. Yeah, go check him up, Pila. Yes. לי חמש. סע. Up drive. Come on. מסעית עוצרה רגע, חכה, חכה, חכה. מסעית עוצרה שם, איפה שהמסעיות, אתה רואה? תפעילו ב-UAV. טוב, לא משנה, תעזוב, עזוב אותם, עזוב אותם. אה, הוא החיה מישהו שם, אוקיי. וכנס אל בפנים. זה בגג השני. פגוע, כן. נורדתי לו את המוח, לא יודע מה היה שם. יו, הסיפור הזה היה נראה כמו אמניישן בוקס. זה מאכזב. תנהג עד שתראה מישהו יורה עלינו. שהוא גבר. כן, סל האזור הזה, יאללה. תראה למה אתה לא נוהג. מכוונים עליי! מפה כזה. אני לא יודע כמה זה רחוק, יכול להיות שהוא שם, הוא עם האלרט. היה שהיינו פה.
target practice while you can. We're deploying soon. עוד נהג, אתה מבין? זה הבעיה. הבעיה שאני גם צריך מישהו שיודע לפגוע. יש עוד אחד. איזה nose break. דבקתי גליץ' איכשהו נכנס לחדר ועברתי אותו. גלו וואו, אידן, פשוט רצתי להם כמו חולה. נהיה איפה הבאונטי, תן לי סימון. תן. איפה, בחלון? אחד מת. באתי להם מהצד, הוא לא יודע איפה אני. לא מבין לאן זה רץ ולאן זה הולך. תראי מי הביא, אתה יותר קרוב. תביא אמו... אה, אמו בוקס לא צריך. קח את ההפרש, קנה עוד יוי. תקנה עוד אחד. מרק את הטארגט. דאון, מת, יאללה. מאחורי הסלע וחבר שלו מאחוריו. מה?
מה עידן? אתה לא יודע לפגוע? מה יהיה? באים אלינו מאחורה, עידן! באים אלינו מאחורה! הוא מכוון! פה, כן? בטח חבר שלו מקיף אותנו, עידן. באונטי, לאן אתה הולך? את החילול שלו? אה, זה 200 מטר הורדת לו, לא? שווה, לא, זה לא דוד של חולים, אחי. תקשיב, ההוא הראשון ישב לי מאחורי סלע בפינה, כאילו אני לא רואה אותו. איך שהוא הוציא את הרגל טק לתוך הרגל. לא נתתי לו לזוז. אפשר לך עוד דיווי? פוליס שם, כן? אה, אתה גאף. אתה לא יודע לנהוג. אתה לא יודע לנהוג בשיט. קח שמאלה. אני אסמן לך את הדרך. הם בפוליס, אל תתקרב יותר מדי. תתקרב עליהם, אני רוצה לקפוץ להם לחלון, מה אתה עושה? אוי, שם אותו! ססה לו אותו! יאו! מישהו כיוון עליי! בואי עידן! למי? לראשון או לשני? בוא חמודי, בוא! חפרק אותו עידן. טוב מאוד, העלבונות עובדים. אה, עוד אחד! איילרד! מלמטה, מאזור זה. לא היה לי מה לעשות, תיכנס למסעית, עידן, תיכנס למסעית! לא משנה, תיכנס למסעית. לא ניסית. כשאתה בסטן, אתה יכול, אתה לוחץ אי, אתה נכנס למסעית מהר, ואתה נוסע מהר, אתה לא נוסע לאט. שתוק מטומטם. אחי, הילד הזה היה מטורף, מה יש לך?
you return to the front line. But if you lose, you're done here. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. רואה מה אני עושה, אני עומד על הטנק, ואז הם לא קולטים איפה אני בא ולאן אני הולך. לא, אני מחפש את ה... הנה, הם עדיין פה, עידן. אה, הם בקרב. יש אנשים במשטרה? לא יודע. כן, כן, כן. בואו, הוריד לו דאון. עידן! וואי, איזה שיות. איזה בגים, אחי. ההוא הוריד לו דאון. זה השלט שלך דפוק. מה אתה אומר? למה החלפת שלט? קנית שלט? אתה לא תקנה את הקמזן. עידן, תעבור נקדת ואחבר לך הרבה יותר קל. מה הבעיה להוציא את ה-HDMI מהמחשב, לחבר את זה לסוני, לחבר USB של המקלדת לסוני מקדימה 1-2 ולשחק? לא, אני התכוונתי על המסך קטן של המחשב להתחיל. איזה איש עסוק. I got this young. Can be stolen. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. הייתי? זה אני, זה אני, גמור. נא, עשיתי שתי פיניש מובי, דן.
אבל לא, השני הוא הרג אותי לפני, איזה בסה. וואי. אני ואתה היינו באותה נקודה ואנחנו מרביצים אחד לשני מהפחד. אתה מבין, אתה רץ עכשיו עם הפטיש? למרות שקרוס בא אני טוב, אני לא רוצה. כן, לא יודע איך הוא עשה את זה. וואי, כמה אנשים יש פה, איתן, אני לא טוב. עידן, יש מלא אנשים לידך, כן? אתה בא אליי? יש לך סוויט סוויפר? מה זה העווה? אה, גלו. יש לי ארבע. אתה דפוק אין דברים כאלה, אה? יש פה עוד ארמור בוקס, אתה רוצה תפתח, אני מחמיש. אה, זבל. יא, אבל לך יש זהב עכשיו, לי יש, לך יש הרבה בחמש כדור. אני אעשה להם תרגיל שפונגי, שם צ'ונגי. יש פה סנייפ. אנחנו עם 12,000, מה אתה אומר? בוא נהיה אחרי להביא לו דוד, לא? מה, אנחנו פחדנים? בוא נכנס בהם. מי הוא בכלל? זה יורה לו שם, כאילו המגרש של אבא שלו. אלה שתיים והמסוק ברח עם ה... המסוק ברח, לא, היה שם דגל, הוא ברח. לא, לא, עם המסוק, מה אתה חושב שיברח ברגל? הנה, אבל יש אנשים מעלינו. יש לי קלאסטר. הנה, הנה, באוויר, אתה רואה אותו? איזה מגזיק. למה אתה יורה? למה אתה יורה בלי משתיק? למה אתה מטומטם? אבל אם עכשיו הוא פה, ואם עכשיו חבר שלו פה יותר נמוך, אף פעם לא חושב, שגע אותי. רבאונט היה פה קרוב, זה לא... בואו נראה את זה, לא יודע, בואו איך. יחמר. כך, תקנה UAV גם, כך. 1, 2, 3, 4. מה זה, הלייק ממש לייק, אה? אתה קונה לודות, אני קונה סלפי.
אני יש פה קלאסטר, לא מעניין קלאסטר. פול מה, טילים או סנייפר? נו, אז אתה רוצה עוד שתיים או לא? אני... I need recon on my position. UAV entering the AO. יש לנו אחד פה, מה אתה אומר? Moving. נטפל בו? וואל, אז יש שלוש אבל. לא, הם לא הולכים, הם לא הולכים, הם הולכים אחורה. Moving. Be advised, UAV is being... אתה יכול? אם אתה יכול מצוין. וואי, איזה אשות הוא אוכל, איזה אשות. אני מוריד את שתיים עם אסטרלה. אחד דאון. מישהו רבי מפה. פה איזה צ'ונגי חושב הוא רבי. לא לא, הוא עדיין למעלה. החבר שלו מת, כן, פיניש. תירה על הרצפה, אל תירה בבן אדם. אוקיי. נסה לה תירה על הרצפה. יש לך עוד UAV, נכון? תפעיל. אז תקנה, מה זה אין לך? קח כסף. נכון, תפעיל. Friendly UAV overhead. Moving here. I'm going. אני אקח את האוטו, ניסה להריש לאלה פה, ואז... Hold on, careful there. יאללה, נלך לאלה מאחורה, כי הם בתוך מחסן. Come on. עשה לאלה מאחורה, עשה לאלה שם, על הכתום. Movement! עשה לאלה פה, הם בתוך מחסן. מה, אתה לא יודע לנהוג כאילו? ברור. הנה הנה הוא, אתה רואה אותו? מה אתה עושה? בוא נעטב. חבר שלו גוסט. פה. תראה, תראה על זה. יש? עידן הזון, עידן הזון, עידן הזון! מה עשית? תעלה לג'יפ, אני נוהג.
תחליף אותי. טוב, יאללה. לא יודע עם מהו, אבל הוא חייב לקפוץ. מאחור, עידה, נראה לי מתמהר, מהר. מה, הם מתו? לא, הם נראה לי בתעלה. לא, הם לא בתעלה. אתה. תמשיך לזון, איפה אתה עוצר? אנחנו צריכים, בוא נעצור פה, בלבן. תעצור בלבן. לבן, לבן. לא, מפה. אתה לא יכול לעבור שם. לבן, עידן. יש פה באונטי בדרך, תאסוף אותו. תביא את האוטו, בוא נמשיך. עידן, יש משחק שאתה תאהב, קוראים לזה It's Take Two. אני נכנס. המשחק הזה שאתה צריך לעזור לי ואני לך בשביל לעבור שלבים. תלך לך למשולש, למשולש. או ללבן הזה, כן. אי אפשר, עידן, אי אפשר. ברור שאתה הולך, לא הולך לך כל היום. אתה מת מקלוסטר. לא, אני לא רוצה שצלם את זה, אני לא יודע. רעיונית כיף שחק ככה. אבל אתה צריך טימייטים שיחפו עליך, אתה לא יכול לרוץ כמו משוגע ככה. אחד, לא. שתיים, לא. שלוש, לא. גרוע, אתה מצוין בלהיות גרוע, אינן. לא תשלח אחי, לא צריך. אני לא רוצה שתשלח.
אני מחזיר לג'וזף מה שהוא עושה לי. בין זה משחק, הוא שולח לי הזמנות, מתקשר אליי. תזמינו. תזמין. לא, לא, זה עכשיו, עכשיו. ביי. איך שיגעתי אותו. מה אתה רוצה? העיגול כן פגע בך. איזה נוב. איזה נוב. איזה טמבל אתה. איזה מנחוס סידן. וואי. איך הוא ראה את זה אצלו? איזה נובי דניאל. יאללה ביי. תקשיבו טוב. שומעים? למה לא שומע דביר? תקשיבו טוב. אני לא נוהג עכשיו, רק אתם נוהגים. אחד מכם חייב לנהוג. אני עומד על האוטו. מה יש לך דביר? מי דיבר איתך בכלל? תקשיב טוב אחי, גיליתי את הלוטו הכי דפוק שיש. אתה לוקח קרוסבו וסטרלה. וואי, תקשיב, זה דפוק. אין, אחי, אי אפשר לעמוד לך. רק אתה ואיתן. מה אתה משחק לי קרש שואל, מה יש לך זמן? קלאש אוף קלאנס. Hello, it's Galday. Galday. עוד פעם, אנחנו נמות שם, חבל. אין, הוא לא לומד ארונה, אז בואו לבוניה. בואו לבוניה. לא, רוצים. אחי, כי אנחנו נמות שם, אחי. בוניה זה יותר עדיף. בוניה.
בפעם הבאה שתרצו ינחתו שם, ועכשיו על זה בואו ינחתו שם. יאללה יאללה, אל תאכל את הראש, רונה. רונה קורונה. על הגד. תגיד. כולם נסעתי באופנוע, אני כולי קביעות בידיים. מהשמש. מה זה אשכנזי אחי? מה זה אשכנזי? אבל יש לי אור חום, זה מוזר. פגט, הנה הם צורכים למעלה. לא לבן כאילו. יש לי סנייפר. הנה. פה, הנה, הנה. אני לוקח את הקטורונה. מה זה? מה יש לך מטרה? חולה זרע, מה? הנה, אז אתה באת אליי. באת עליי. מי בא לך? הנה, כך. בואו, יש לו עוד האות. בואו, כולם אליי, כולם אליי. לאן, לאן? לביי. שנייה. וואו, כמה סטפות, יואו! יואו, כמה כסף, אחי. מוריד UAV. אני עם סאצ'ן, אז לא זוכר רלוונטי אליי ה... אה, פתחתם שתי תיבות? יש עליי עוד אחד. לא, אחי. וואה, שכרה, אין פה כלום. אתם רואים איפה הקילים? אין קילים. באוט, איפה הבאונטי? איך יגיעו לצאן? אה, בזה. איזה מפגרים אחי, באמא שלי. כן, אני רוצה לנסות את הקריק. יואו, הם מתו. הם מתו, איזה מזל. אני לוקח פה עוד... איזה חולים, אחי. יאללה, יאללה, בכיוון אותי, נצא, יאללה. תביאו לי... תעצו לי פגרסטי שעון. נביא לכם... יש לי UAV, יש לי UAV עליי. יאללה, לרוץ, לרוץ, לרוץ לקילים, לקילים. איפה הם? פה אחי. להשאיר כסף ל-UAV אחד אבל, לא דוח... יש לנו מלא, יש לנו מלא אחי, אל תדאג. לי ולדביר ביחד יש לוד אאוט. אתה יודע, נראה לי בסטורג' יש. היו קונטרקט בסטורג'? כן, היו. אולי ניקח את המסעי. אפשר להתפצל. אנחנו הראשונים לא יודעות נראה לי, אפשר להתפצל. מה פתאום אחי, אתה לא רואה את הקונטרקט בגלל שלקחנו באונטי אחי. לא, אני רק אומר, בגלל שעכשיו עלינו את הלודאוט מהר, אפשר כאילו לתפוס אנשים בלי לודאוט ולהתפצל, שתיים לסטורג'. לא, אני לא יכול להתפצל, אני חייב אתכם איתי. כמה תיבות כתומות, נודר, אחי, הם חולים. כן, זה נהיה, זה באג, זה נורא, כמו שזה יהיה ככה. וכמה יש לי? ואין לי, אבל איפה לקרוא לי? הנה, מצד שמאל בזה, אתה רואה? יאללה, סופר. לא, לא. באונטי, באונטי. הנה, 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 באוויר, באוויר. שוב, זה קטני הקריג עם הכוונת שלי, מלא. שמע, אני הייתי קול מת. טו לייט. איך? בלי פלייטים. דורמה בן סטונה. אחי, אתם לא ראיתם את הקיקים הזה, היא מלא. תפוך. אנחנו יוצאים מהמקום הזה. תסתיין כבר. שק דפוק! שק דפוק! אנמי מרקט! דאון. חגת. שק בבנק. אופק, תראה כמה יש לי, מה... מה זה? זה חולה. ברח, הוא כבר לא בבנק. פוליס? מה אתה חושב? כל יום. לא מלארדבית. איפה הרגתם את הבן זונה? תודה לה שיזדיין, חבל על הזמן, שיזדיין. בואו לבית, סלפים ואיבי, יאללה. איפה הרגתם את הבן זונה? איפה לנו אחי? חברים, איפה הרגתם את הבן אדם שהרג אותי? בחוץ.
הוא מת איפה שאתה מת. קלו פה, הוא נהיה. אלו, בלמעלה, בלמעלה, אופק, בלמעלה. תודה רבה. משמאל קבוצה אחרת. משמאל קבוצה אחרת. אני מפעיל UAV, בסגול קבוצה. וואו, כמה קילים. יואו, אחי. אני עושה להם גם. אופק בא לך, רק את הטון. מה עליי הסרטה? בן זרק, זרגג אותי. ריגה זה מסכן אחי, מסכן ריגה זה קטני אחי קריג מסכן, הפאר המקורף מה זה קשור? איימקס מה אתה משווה פארה לקריג? זה לא את הקטגוריה, זה מה סולטר שלי כן, אבל לא משחקים עם שתיים באותה צורה. די, חבר'ה, אתם למה אתם מתפצלים? אתם רואים כל כך הרבה אנשים. אני המשכתי לדורים, אני לא יודע איפה אתם נעלמים. רון רץ שמאלה, אתה רצת לקנות את כל האדוונס, אופק היה מאחורינו, ואני עוד באמצע. האמת שהאדוונס מכר אותי, את האמת, קצת. ברור אחי, כי לא מפעילים אדוונס, אתה לא מפעיל אדוונס שאתה רואה אנשים ב-UAV, אתה לא רואה את הגובה. מה שהרג אותי, אוקיי אחי, אני גם הייתי צריך לנצל את הגאנפייק בלי שום קשר לאדוונס. זה לא משנה, לא עושים את זה כי חבל בזבוז כסף. אחד, זהו. עושים אדוונס שאנשים רחוקים וכבר כולם גוסטים. די, סתמו, כפרה עליכם. תעשו דברים נכון, ננצח. Listen up, soldier. Win here, return to the front line. If you lose, you're gone. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. מה הוא מנס? אתה מלך או אתה סופליי? יש אם... איך לה... חבר'ה, עצה שלי בגולאג, אם יש לכם... אם יש לכם את האופציה לסכין ושטויות תשלבו כסף ותחיל אותי פה בבית, כאילו תחיל מישהו בבית ואז תעשה סופליי רן. יש מישהו על זה, על הבית הזה, ראית אותו? לא, אבל בסדר, אני לא יודע לאיזה בית יש ללכת. מסמן לך, הנה בית. הוא יורד בי. הנה יש לך בית פה. נו, מה, מסתכלים עליי כמו זה חולים אחי. אני יכול להגיע לה, לא דאו, מה לוז? סופליי רן. לא, תבוא אליי אחי. אני הולך לסופליי רן ואז... איפה? לא לסופליי! ביר, אתה תבוא אליי! אחי, אתה מישהו... ביר, תבוא אליי לחנות! אורונה, אתה אל תדבר! קירה ביט! ביר, תבוא אליי, לא לבייסטיישן! אני רץ לבייסטיישן, זרקת כסף? מה לול? עוד כסף! לא! יאללה, לא דאו! לא, זה היה מלחץ! זה למה קנית אותי? זה היה מילה אחת, לא יודע, אבל הראשון שפשוט יצא לי בעכבר. אה, עכבר. עכבר אין בסדר. כן, אני עובד פה. אוי, מסתכלים עלינו. כן, הוא מולך. הוא רד, תכנס כבר. סע, אין לי כדורים, אולי נעצור פה. עזוב, אין לי כדורים, אני נכנס פה לב. בא, אחי, הם חרקים אותנו. מה אתה פורץ ביר? אה, אתה לא יכול... אני לא יכול לפרוץ, אחי, איך אני אפרוץ? איך אתה לא יודעת, מה לול? לא, אני לא לקחתי עדיין, כי הם עליי, אחי. איכול, יש לך קאבר, מאחורי לא יודעת. ביר, אתה צריך עזרה איכשהו? אה, הם לא פורצים, עדיין לשם. הם בסנייפרים, בסוף כזה, באזור של המבוך. מה קיורים בי, החולה מין האלה? חולה מין האלה? איפה עם הליקופטר ותברכו? די, הוא פה על הגג הכחול, אחי, איך הוא הגיע לפה? נו, באמת. בודי! תבוא נשאר. מה ממשיך, אחי? מה ממשיך? אתם שעה עומדים שם כמו שתי מפגרים. אני לא יכול לזוז, אני בסטן. נתן לי פלאש, אחי, לא ראיתי כלום. תעשה חדש, מלול, תעשה חדש. וואי, תפסיק אתה עם התעשה חדש הזה. ותפסיק עם החדש. לא, עדיף.
נו מה, בודי? משחית אוהבים לעשות אותנו, אחי. מה אתה רוצה, אחי? אני לא מבין מה אתה משחק שגע אותי. אחי, כמה פעמים אמרתי אפשר איסוף? כמה פעמים אמרתי? אתה שמת לב? לא שמעתי, לא שמעתי. זה 30 פעם. די, אחי, מה? לא שמעתי, אני לא יודעת כמה... זינו את המוח, מה אני אעשה? יש פה ציוד שלנו. אה, הלך לפני 100 שנה. אבל... הלך לפני מלא זמן גם. חושב. אולי נעשה חדש. נו. הוא משתמש ברם 7? שנייה, יואב, אני לא יכול. אני יודע, זה מה שיצא לי. מה אני אעשה? שנייה אחי, וואי! זה עדיין טרד 2, אני לא מאמין, הם לא עוזבים אותי. יש פה קאטלות של התנזים. אין לי מושג איך עולים לדאג. לי אין, וואי, בסוף שתיים מסתיים על הזון ועל הזון שלו בעצם. כן, תודה שאתם מסתובד. מה, אני לא אצליח לסיים את זה, נראה? כבה. הוא נותן לי רק... לא רץ! השמן הזה לא רץ! רם 7 עם מוביליטי של סקר. מופק, אל תצא עליי. זה פה שהיה לי, מה שאכלתי. רם 7 זה על הפנים. למה היה לי עכשיו צליל של חדשות? אוף, פאק, היה לי לב. גם לי. מה זה היה אחר הזה? תולד את השתי ראשונים פשוט. יש עוד בן אדם לקרות. יש עוד בן אדם לקרות. אני נוחת על הבית מורד כסף. סגור, אני זורק גם כסף, כאילו רק דביר, אבל איפה דביר? אוי, הוא בכלל לא שיחק, נו! זה דביר, נעים מאוד. מה? אני לא יודע, לא הייתי רעב. אמא, די. תראו, כל זה? ואין לי פאקינג AR אחד. כל הכבוד, תמשיכו ככה שאמרתי אל תחיו אותי ואתה מחיה אותי. מתי אמרת אל תחיו אותי? אמרתי אל תחיו אותי וצעקתי זה תוך המיקרופון ויש לי הקלטה, אני אשכם. אבל לא אכפת לכם. אל תחיו אותי, עכשיו אתה שומע? שמעתם? יופי. בואנה, מה אתה עושה? בואנה, זה גמור. באמת, מה אתה מוריד את זה למטה?
נתנו בגז, לא? די, כמה אני אקום אחי? אין, אין, אני אוטיסט אחי, אני אוטיסט. ג'וזף, איזה נשקים אחי, מטורפים. אין, אין, אוף. נשת אותו, נשת אותו ג'וזף. תן לי אחד במקום נורמלי. איך זה טען לי בלך ראשון? אני יוצא, אני יוצא שנייה, אני חייב לצאת. עכשיו אנחנו לוקחים את זה קל, נחתו למסוק, שימו לב, תהיו ערניים. אחד שוכב קצת ימין, קצת ימין! יש לך פה פלייט? יש לך כדורים ל-AR? אין, כך. תביא לי איפה? יאללה, למלך. תביא מיטו. מה אני יכול לנחות? הוא רב עם אנשים, נראה לי שזה בקומה. צד שני, צד שני, בקומה שלנו, אבל בתוך הבניין של ההוטל. אני יודע, אני יודע, אני יודע, אני כאילו אני... אין לי פייקים. כנס, כנס, כנס. דאון. בחוץ. כך. יפה. הוא פונש, הוא פונש. כן, ראיתי. מי פה? מתחתיי. רונה, מתחתיי. תנח על הגג שלי, אחי. דקה, דקה. אחי,
one down. אחד פה מתחת למדרגות, כי היה תפרק אותו. אחד הרבה. איזה זינוק הבאנו עליו. עם אקדח, פוס. וואי אחי, אנחנו מתפעילים ממש טובים. כן, זה מלו, זה פאק הכל, אחי. עוד אנחנו בקרוספליי. קח אופק. תפעילים מול, יש, לא דאו. רק אני יוצא, רק אני יוצא, תקשיב, לא, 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 אל תצטט את דביר. אני כאילו עושה את עצמי, אני עושה את עצמי, רק אני עושה כן על הגג. אתה? איפה הם? תשארו בפנים, תשארו בפנים, תשארו בפנים. איפה הם אבל? בוא נקנה שנייה UAV. לא, אני מנחש, כאילו, אתה יודע, אולי חכים וזה, מהצד. כסף על החנות? אוקיי, אתה רואה איפה יש. זה היה טוב, היא באמת היה, אחי. וואי, תראה, מוצא משמאל. מה משמאל, אחי? ארבע אנשים עושים אלינו כמו חולים. הם עולים לגג, אה? אבל לא יודע, נראה ככה. אני הלכתי מכיוון רונה. יש פה בן אדם, יש פה בן אדם מולי, ועל הגג. בן אדם בתוך הבית. ברח, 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 ברח. דביר אתה לבד. Enemy UAV overhead. אין לי כוח. זה זה. עזבו אותם, עזבו אותם, קוקסינלים, עזבו אותם. הוא מאחורה. הוא עלה למעלה. אבל מאיפה הם השיגו נשקים האלה למעלה? הם באו עם לא יודע, לא יודע מאיפה. נטע, למעלה פה? או, אני בסטן. איך? אחד שם ברוק, הוא לא... אחד שם ברוק. מה שקרה, הגיעו, הלכו להתקמפר למעלה. איזה פסיכופטים הם, אה? אנחנו אחלה הזדמנות, יש פה סאצ'ה למי שאין. תביא. אין לי. אין לי, אין, אחי, אין לי פלטים בכלל. אין לי פליטים בכלל, זה אופק. תספיק. יש מלא פליטים, אחי. מה? אז תורי לי גם, תורי לי גם אצלך, תורי לי גם אצלך, איזה 2-3. תורי לי אישות. יאללה, בוא נתקדם. לאן? פאק, אחי. בוא נלך אחורה, נו, מה אני אגיד לכם? יופי. קח את זה. יופי, יאללה. יאללה, נו, מה עושים? למה הריט אז? בוא נסגר אחי. בוא בוא אחורה, בוא אחורה. טוב. אחורה? מה זה אחורה להר? תשמע, זה נראה שהם עדיין, כאילו, זה נראה שהם לא על הגג. יש לי כסף לאיירסטרייק. בוא, יש לנו כסף לאיירסטרייק. לא, ממש לא, ממש לא. זה UAV. אתה מוריד UAV. זה UAV. בפקטורי, ב-TV. יש עוד UAV. יש שם גם גראונדד, זה טוב. היינו צריכים קלוסטר, אתה רואה, איירסטרייק. אבל אין לנו איירסטרייק, אחי. עכשיו זה כבר מיותר ללכת לשם. לא, זה לא מיותר. אפשר גם לפרוץ גם בלי איירסטרייק. בוא ניקח את אלה מ... בוא ניקח את אלה. רגע, אני גם חושב. אם לחצות, אז בוא נעשה את זה. ארבע. אנחנו בתוך ארבע, שכחתי איזה קטלני. הנה, חוצה, חוצה, חוצה. חוצה מימין. I need recon on my position. UAV entering the AO. אחד שם בדאון, אחד שם בדאון. הוא מאחורי העץ בדאון.
אחי, מה? אין מקסס הורג! אני הייתי גם משוחרר, אחי! זה קפטני הטריגי מלא. יש לך אותם? הנה יש לי לך שתיים? אחד בתחנת דלק ואלה מהזה מפרקים אותי. זה כאילו אחרון? הוא לא פה. רק אני אתן ארטביט? ימינה פה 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 שמאלה אחי נעלם לי נעלם כן, לא, פה קרוב, פה קרוב, משמאל לך בודר, לך בודר יש, יש לו סטייק? וואי יופי כשננסה להחיות, הוא אין ביי בסביבה רגע שמע, קריק קטלני אופק, פי אלף על האימקס, מה אתה מתקשה? אחי, אין לו ריקויל, אתה פוגע את כל הכדורים, אבל הם לא הורגים אותו. אני אדפוק תמרון? שנלך ל-I alert? שנלך ל-I alert? אני מה alert? אתה רוצה לבוא איתי אז כאילו? אני, כאילו, אני רוצה את ה-I alert. בוא נרים את אופק, בוא ננסה להרים את אופק. ברכב. זה מולי מולי מולי! מולנו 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 מולנו! היי היי ראיתי אותו, ראיתי אותו. גם מימין שלך דביר, מימין שלך. ניסטנים. יבוא לך מתוך השירותים. אחורה הרכב אחרון. לא אחרון, לא אחרון, זה עוד שתיים. עוד אחד, עוד אחד. לא, לא, זה לא, עכשיו אחרון, עכשיו אחרון. זה אחרון, זה אחרון. מי זה זה? צמן לי. על הרכב, על הרכב, על הרכב, על הרכב. כאילו מה, אתה לא שומע? אני לא שומע אותו, כי אני צריך לשים גם לא שמתי פלייטים, פשוט רק שתחוץ זה. אוי יופי, אבל הרגנו את כולם, הכי חשוב. ראית איזה קאבר אופק? ראית איזה קאבר? איזה קאבר? איזה קאבר? איזה קאבר? איזה יופי, איזה יופי. מה, הייתי הולך לאחריה, זה לדעתי. בוא נה, איזה נובי אתה, אופק? זה שדפק לי טיים. חזרתי. אם אתה רוצה תנחה אתה, אבל אתה צריך לרוץ את כל הדרך. וואי, הורדנו קבוצה לבד, ויר. כאילו, אני הורדתי שלוש. הורדנו קבוצה עכשיו לבד שלנו. איך הורדת שלוש? אני הורדתי את ההוא באוטו. אני הורדתי את הזה באוטו. ואני הורדתי את האחרון. הורדת שתיים. הורדת שלוש, היה לי שבע קיבל. שתיים, כן. איזה דביל אני אומר. שתיים, נכון. מה אני קונה עם ארבע אלף? עוד UAV? צל. לא, אני קונה UAV. אין UAV. לא, לא, תהיה לנו לך אלף. הנה הוא, לייב מה? מעולה! אופק, גיליתי משהו חדש לאקדחים יותר טוב אופק אתה שם גם ברל ואתה מוריד את הלייט טייגר הזה שהוא יורה יותר לאט והוא יורה טיפה יותר לאט אבל יש לך סופר ריקוי טוב, לאן דביר, לאן? לאן דביר, לאן? עלה מוריד UAV יו, תראה סע, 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 אי אפשר, אי אפשר, אין לי נוגע אין לי הרבה ליקוי. יונה, עמוד על הגשר, חכה להם? אני אבוא אלינו, אני אבוא אלינו. אני אבוא אלינו. אני אבוא, אל תדע, אני אבוא. אנחנו עוד מעט נילודו. לי ולאופן. למה אתה יורד? אבל למה ירדת? אני
האוויר המוסר. הוא פרק עליכם, הבן זונה. לא, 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 באמת. רונה היה חתיכת אפס. הטרקטורון, הטרקטורון ישב לי על המדרגות. הטרקטורון ישב לי על המדרגות ולא יכולתי להיכנס לבית. אה, וזה אני באתי. לא, אתה השם שירדת, היית אמור להיות איתי. ואז שנינו היינו מתים כאילו? כן, בטח. אני רואה אותם. אופק, אני מנסה להגיע לך אופק. דקה, חכה דקה. תמשוך זמן. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Sort them out or capture the objective. יש לי לד סיילנס, מה אתה רוצה לעשות? מה דרה? טוב, פה אחד בדליץ'. פה אחד בדליץ'. מה, לגג מה? מה זה המקום המסריח הזה? למה נחת שם? אין פה חנות אחת. הם ארבע גוסטים. מה זה? הם ארבע גוסטים על המסוק. טוב, אתם מתים, אין לכם איך לעבור. אופק, אופק. ברוק, זה ברוק. הוא סיים לשים פלייקים. בום! אני נפצת שמאל! אחורה. יואו, יתותח! יתותח! וואו! איך הורדת? איזה אפסים הם אחי? אחי, אם הטרקטורון הזה לא היה עומד לי שם, אחי. הוא עומד לי למדרגות, לא יכולתי להיכנס לתוך הבניין. גם אם הייתי חייתי בלי אמות, דביר. לא קשור, אחי, אבל סתם המציק, הלאה. אפי אפי אפיקה. שלום גדי, ערב טוב לכם. שלום אהב לכם וערב טוב. שלום אהב לכם וערב טוב. שלום אהב לכם וערב טוב. ערב טוב. יש לי בגרות. אה שיט, עשיתי שוב את... אז למה? פאץ. לא, יגיד לי, תפסס שיעור, לא קרה. בגרות יש לי בגרות. תפסס שיעור, מה זה? זאת אומרת, יש לי בגרות. יש לי בגרות באותו יום. יאללה, אנחנו בקוואט, נכון? אנחנו בקוואץ? No more lights. What's up? No more lights. What's up, homie? אה, מי סימן את זה? לא הוספיטל, לא הוספיטל, איך נגיע לשם? No more lights. וואי, איפה, איפה אתם רוצים? מה, תחליטו פה? פה, לשכונה, לשכונה. Come to the neighbor, yeah, yeah, come, come, yes, yes. איפה מדבר עברית? איזה כיף זה להרגיש רוב במשחק הזה. לא, ישראלים יש להם שמות גרועים כאלה. המחשב. איציק, זה, זה. איציק 1, 2, 3. כן, כל מיני כאלה גרועים. הנה, אייל סער, אתה רואה? הם לא יודעים לרשום שם מגניב, אתה מבין? לא, למד ביג ראדר ג'יי. ביג דיב, ביג ראדר ג'יי, זה מגניב? רונה שלי רונה זה מגניב? רונה שלי רונה זה מגניב. כן, אבל ככה אתה מזהה. זה לא התכוונתי ביג בראדר האח הגדול. כי אתה היית צריך לראות אותי ואת אח שלי בתקופה שהיינו ביג בראדר וליטל ברו. ואז היית רואה אותנו למסוק ביחד. רק פלייטים עליי.
מי, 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 מי בחר את המקום הדפוק הזה? לא, אין פה חנות, כאילו, מה, מה? אתה לא נכונים. You guys need RPG? Oh, how are you? What we need? RPG. Rockets? Give me the rockets. Where is it? Where are you come from? No more light. Where are you from? נראה לי הוא ביישן. What? India. הוא הרבה רישה, you know that, right? You're from India? Yep. Odi. India. עכשיו יש את המגזימים, אתה רוכב על פיל שאתה הולך לזה, אתה מכיר את האלה? אין, רק עם הרנדומים אפשר לנחות פה ולא יהיה פה כלא. זה כאילו נדיר שהיה פה סקוונג'ר ולא נחת פה אף אחד אחי. מפרום ישראל. וגם מתחת למסלול. לא, אל תגיד את זה. למה, מה? קשה לך? איפה את אנטישמי, איך משרמו אותה? הוא מאוד, הוא איזה אנטישמי. ודי ווי ווי. קחתי כסף. תוריד את ה-UEV? תוריד, יאללה. הופה, התחלנו. Let's get started. Let's get it started. אתה יודע. כי הייתי על הגג של הבנק ולא היינו בגובה. על הגג? תביא לי את ראשון. איזה לי שאתם מוכנים. פגעתי? תעלו איתי! בוא פלשתי! יופי! טוב מאוד שעליתם איתי. ג'י ג'י, פלס. אופק, סליחה, טעות שלי, אני עם הלייט טריגר. נראה לי שאני... יש לי ארמור בוקס, אני לא צריך. נזרוק את הארמור בוקס. take the loadout. Who don't take the loadout? No. Too late. Okay. Feel you with me. Joseph, Samen, Bounty. Here, Paul, Yemin, Shkha. פוליס אני יורד פה, רונה הוא ירד, הוא כבר לא על הגג, הוא אצלך מול חופק אתה פורץ איתי, רונה, פורצים את הדלת, יאללה אני פה וואו כולם פה עם עודן, אחי, הוא העלים אותי כולם פה, איזה נו לייב וואו אחי, היא מלא, מה זה? היא מלא, מקים בו, מלאים אותי הרגע. בואי לראות קילקם, אחי, איך הוא עשה את זה? אבל אתה יודע, דביר, היית שנייה מחכה, היית עושה ארדמית, הייתי אומר לך איפה כל אחד נמצא. לא, כי הוא ירד מהגג, אמרתי בטח הוא מי.
שלושתם היו בלי גורם. בחיים לא עוצרים ככה לפריצה, בחיים אחי. אה, מה? לא, אני חושבי שזה יקרה כאילו, באמת. We gonna rob you back. We gonna rob you back. למה עשית ספוט פיל? אני לא מבין, מי עשה פלייגן? עמדת גמור אבל. איזה יופי, הוא לא לקח את זה. איזה קאמבק. יופי, יאללה. קאמבק, יש פה אנשים. צריך שקט רגע. You got this. אני למה לא יודעת. בבית הזה יש אנשים. Repositioning. אבל אני נוחת בבר. לקח יד ויר סבלנות? אני ראיתי אותו? אתה אומר סבלנות? אירונה לקח אותו, זה היה האחרון שלא לקח. אני לא לקחתי אותו. אז זה פשוט נעלם, רק אני מלא דוד אז. איפה אני יכול ללחוץ? כל מקום? אצלי קצת יש דברים. אני לא רואה אותו. אני לא רואה אותו, דביר. איפה היה? אבא כחול. סימנת, אני רגע אותו. הוא אצלך כאילו? אצלי. יופי, אני בא. לא, לא, הוא פה, הוא פה! אז זה שניים, אחד על אופק, אחד עליך. שובר חלונות למטה. אני איתך, דביר, אני איתך. אני ברחתי על הלודר. או שיט, רק שהוא לא משגיח על זה. או זה, הוא לא קשור אליו. בוא קח את זה, בוא קח את זה. בעצם, הורדתי, יש פה... יש פה שש פליטים על הרצפה, שבע פליטים על הרצפה. שבע יש פה. לקחתי את כולם, אני לא יודע איך. היי, נו. בוא אליי. לא אמרת שיש מישהו עליך בבניין הירוק? הוא עדיין עליך? שאני לא... אחי, שלא התפסתי במעבר. אני מגיע. צריך עזרה, חברים. אני מגיע, ייקח קצת זמן, אבל אנחנו עולים תעליות. יש עוד מישהו פה, איפשהו. אני אסמן לך. אתה בתוך ה-TV? איפה אתה? אנחנו עוקים אנשים. פה, באמצע היער הזה. אתם יודעים מה אני מדבר? לא. כאן בערך. מה כאן? מה, זה אני פה? הלו. יאללה. טוב, אני עם סאצ'ל, אני מוריד כסף לאיזה מיונישן בוקס טוב. בלדה. אין לנו אם צריך, אם לא צריך מיונישן, נתתי כבר. יש לי פול בעיקרון. אני גם יש לי פול. גם לי. לא, יש לי תשע. לא צריך, יאללה. קוני... יאללה, הורדתי טרופי על המסעית. בוא למסעות, בוא מסעית. אבל הוא כבר הוריד טרופי, יאללה, תעלו למסעית, נו. נו, אתה עולה למסוק? צריך לדעות, לקח אותו עכשיו. אני הולך למסוק. אני לא צריך לדעות. אתה אוהב לנהוג. עליי שלושה, או שתיים. מחזיקים אותם פה, כן? זה היה שלושה, אחד גורס. יש פה, אתה רואה? שתיים פה. שלוש. מה, החיו פה מישהו? החיו פה מישהו בבניין? פגעתם. Enemy mark. תרים אותי. אלה למעלה עם סנייפר. תן להם להתקרב. תן להם לקפוץ. איפה הם כבר? אוקיי. דאון. אחד קרוב פה למטה, מתחתכם על המסעית. ליידמר. אני יכול לעשות שוב? לא. מה? אופק, לא היה גמור, אופק. מה אתה עושה? מה אתה מנסה לדרוס מישהו עם מסוק שיש בו כל כך הרבה עמודים? אופק, הוא מכיר אותו אופק. תרים, וואו, אופק, אתה גמור, שמע.
פשוט הרסת לי כמה. אחי, אתה ראית איך העפת אותי לכיוון אימן? אחי, אתה ראית מה עשית? אין לנו מספיק. טוב. פה היו, פה היו. פה יש. תקשיב, זה היה כיף, אחי. בכחול? הפרוצים? בירוק, בירוק, בירוק. בוא נתמקם למטה, בירוק. בירוק היו אנשים, הנה הנה הם בבית ספר, בבית ספר. הנה בית ספר, בית ספר, בית ספר. יאללה, תוריד את הלגג. רד פה על הגג, רד פה על הגג, רד פה על הגג. זה, זה רב אחר, זה רב. אל תפרוץ, אל תפרוץ, חכה, סבלנות. תנסה ביחד עם גביר. יש עוד כניסה? למה אתה מתכוון כשיש עוד כניסה? עלייה לגג? עלייה לגג, יש בסולם. יש בסולם, פה. איזה סולם? פה. רק זה, רק זה. כן. יש את הסולם, מה יש לכם? אתה לא מכיר את הסולם? מה אתה? אתה מסתכל עלינו? או שתשארו בחיים, עד ש... אחד בדאון, אחד בדאון? מי בדאון? מי בדאון? מה בדאון? איפה הוא בדאון? אחד בדאון, איפה? אני לא שמעתי מה אמרת, אני לא שמעתי מה אמרת. איזה יופי. אוף, זה מעצבן אחי שאין לכם מקלדת, שאתם לא יכולים לסמן ולראות ולעשות הכל ביחד, זה מטפוק. איך הוא יסמן לך? הוא בקאבר, איך הוא יסמן לך? יש אנשים שהוא לא יכול לראות. וואו. כן, כן, קח לי, קח לי את האקדח, מצוין. עלה, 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 בוא, בוא, בוא. חבר'ה, חברים שלא צומחים. זה, זה, מישהו יכול להרים אותי לפני שאני מת? זה קאמבק. יואו, אני מגיע, אני מגיע, אני מגיע. עד. על איזה פליי הבאתי פה, חברים. אתה יכול להביא לי את האקדחים? אחוש שרמוטה. אחוש שרמוטה, אתה. הנשק הזה חולה, אחי. אני משתמש אותו. מה זה הנשק הזה? מה קורה זה? אין לי נשק. הפרה, הפרה, אחי. זה בסה, אני אמרו לי, אסני. אין אף אחד סטנים או משהו? המסוק, המסוק, אני מביא את המסוק. מהר, תעלו למסוק. טוב, אני עם קר ובולפרוג. וואי, מדהים, חבר'ה, מדהים. יאללה, יאללה, יש לי UAV, יאללה, בוא ניכנס לזון. וואו, אתם רוצים... הנה, הנה, מולנו! לא, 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 תעלה, תעלה, תעלה. הוא ירד, קירונה יורד, אחי. Down, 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 כמה הם סלפים? שתיים בחיים? עוד אחד חי. הנה, זהו זה. זה האחרון. זה, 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 זה. בום. הוא נגיע? יאללה, תימו את זה. יש! יאללה, שחק, תוריד לי. יש! איזה פליי. איזה פליי מקר אני, יאללה. יש! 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 מה, אני בא? יש! מה, איזה סנייפ נתתי להם? תראה איזה סנייפ נתתי להם, אני משוגע. איזה סנייפ נתתי להם? ואיזה פליי, אחי, בלי פלייטים, אחי, איך לשמור על זה בחיים. עזוב גם, בלפורג נשק טוב, אני לא אשקר. מה? בלפרוק טוב. בולפרוק. בולפרוק? כן, לא, באמת שהוא טוב, אחי. טוב, אבל אני מעדיף את ה-FR. אם אתה שולט על ה-FR, ברור שהוא יותר. מי מביא את המסוק על הגג שם? אה, יש פה סולם. כן, כן, יש כבר... כל מקום שאי אפשר לעלות, יש אפשר לעלות. יפה שהם עשו סולמות, אחי. איזה מבורך זה. מבורך, רק שהתיבה על הגלגל ענק. תיבה על גלגל ענק, יש לך... במגדל.
יאללה, בטל סימון. מי צריך פלייטים? כולם יש פה. יאללה, יש שם כסף, בוא נביא לוד אאוט. אין, זה נראה לך רעיון טוב? אוקיי, עכשיו זה לא... יאללה. מה, לוד אאוט קנה? קח קנה סלף וסלף, זה רק קנה. קנה UAV, לא? UAV, UAV. לא, יש לי UAV. אז יאללה, יש שניים. גוס? אחרונו, הלאה. מעלינו, מעלינו. אני מפעיל. תשיעיון, שמור. אוי ואבוי. אתם רוצים לנסה לפרוץ אתם? לא, המסוק לא מספיק חיים. וואי, איך לא קוראים פרסיז'ן. כן. כן. אני אבד שיש גם פה שלישייה, אחי. רביעייה אפילו. אפשר ללכת אליהם. אפשר לעשות להם ג'וט. הם פה על הבית, ראיתם? הם כמה? טוב, תקשיבו, אנחנו צריכים לבחור את מי להרוג. אני אומר, בואי לך המסור. רוץ. תתחיל לרוץ. אני התחיל לרוץ לכיוון הסימון ששימו אתם אנשים. יש לך חולה. תחי אותו. רגע, תן לי לעבור את הפינה, וואו, אני לא מאמין שאני חי. איזה מסכנים. אימאלה, אין לובים כאלה. אחי, למה הם ברחו? בייקראונד עלינו מטורף. אני מחכה לכם. הנה, הם פורצים פה קבוצה. רונה, אתה מחכה לנו, כן? הם ארבע ואתה אחד ואין לך FFR. וואו, חם עליהם. לא, איזה טיימינג מסריח, נוי. אחד בדאון, הם שלושה. זה לא אחרון, זה שחקן, סימנתי לייב מרק. הוא נפח, זה ארוך. חלצ'וט עם הפיסטול. הנה, אתה רואה כמה הכוח של הלייב מרק עכשיו? אתה מבין? אפילו לא התאמצנו להרוג. אחי, לא, תקשיב, כשאני יכול לסמן, אני מסמן. מה אתה יכול? אני לא יכול, אני לא מסמן, אחי. אופק, הוא מסמן בפד במתחת להשלט, נו, מה, אתה מסתלבט? לא, זה קטע, אני שוכח. אין שוכח, אחי, אין שוכח. הכל מתחיל בזה שאמרתי לו לקנות... את ה-Back Button Attachment. לא, אתה לא אמרת לי. אני שמעתי את זה עוד לפני. אתה לא אמרת לי, שמעתי את זה עוד לפני. נלך. פשוט כשהבנתי שזה בארץ, אז הלכתי לקרוא שלי בזה. וואו, דבירי, הפסיכופת, אתה פגעת את כל הכדורים. יואו! אתם זוכרים ששמוצה מאחוריכם... מפגרים, כאילו שחטים שיש קבוצה מאחוריכם בערים והגז סוגר עליהם. איך להרוג אתכם עכשיו? שיהרוג אחי. מה, אמרתם שפור מלא דברים? שתי קילים חינם. הנה. זה באמת קילים חינם, בוא נפרק אותם. אופק, בוא לא בית שלי. אתם הייתם מפגרים. הוא לא יכול לעלות. וואי, אתה חייב קריג, אופק, אתה חייב קריג. זה אין, אתה לא יכול להשתמש באימקס. יש לי אלף עליו. פה, דביר, פה. תראה, הוא רואה את הפינג, אני בא אליך, דביר. אני לא רואה אותו, הוא עולה, יורד, מה לוז? סוג שלו פתוח. פתוח. איפה הוא? לא נכון, אחי, הוא זרק עליי גאד, בן סונה. יש! יאללה, יהיה משהו מהמשחק הזה. אין לו כסף. עדיין. איפה הם? תרוג את הקבוצה בצד שמאל, אחי, לאן אתה הולך? לא יודעים. קח, יש לך גס מסק. הם כולם היו כאן. לא צריכים מילי שם. כולם היו כאן, לפני הר. איפה הם, אחי? הם באים אליך. הם עליך, תיקחת, יופי. שקט, תן לו שקט. פלש. עלה למעלה, יופי מאוד. יא, תותח. נראה לי האחרים בשמאל. יכול להיות, שם בבר, יכול להיות.
ראית פה מישהו? נעלה, ראיתי מישהו בבית, בגג, בגג, בגג! כל איזה חבורה של בוטים, יש, תחיה אותו! תחיה, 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 תחיה! תחיה את דביר, תחיה את דביר, יש לו יותר כלים, תחיה אותו, שמולים, איך יותר כלים? מה? זה היה נראה כאילו עשית איזה 15 ואתה בדרייב רצח. יאללה, קליסטיקס מוכר? בלבלת. לא, דביר. תבוא, יש לי הרבה כלים, תבוא, נכון. אני מת! Located a bounty contract. מה? איך אתה מת? אני מת. יש מלא אנשים. מה? יש שם אנשים, אחי? יש אנשים בפוליס, 4 אנשים. מה? רק אחי אותו. אני מת. יש פה דברים. יש פה דברים, בוא אליי. אהבתי אתכם. אחים, עושים שם ריקון, מחים, זה. הם רבים פה, באזור הזה. יאללה, רצינות. יאללה, רצינות. דביר, יש פה דברים למטה, בוא תשמע, תוריד לדביר, תוריד לדביר את הסקנדרי שלך וזרוק לו את האמו, שיהיה לו נשק משהו ביד. לא, הכל טוב. תן לי רק משהו כמו לראות לרחוק, AR, משהו כזה. מה יש לך פה? תביא את הפארה, נו. קח את האימקס, יאללה. קח כסף. תביא לי כדור לשוטגן. אז קחת עכשיו את ה-LMG, קחת את ה-LMG, אופק, קחת את ה-LMG שלך משהו. תביא לי כדור לשוטגן לפני שאתה קופץ. קח את ההפרש? יופי. יאללה, בקטנה לכם, חבר'ה, בקטנה לכם. מישהו צנח שם. היית אדום. לאן פורצים, ימין או שמאלה? תקשיב, פה בדוק יש אנשים בפוליס. ממש לא ימין. אנחנו צריכים איכשהו להגיע להר הזה. בואו ננסה להגיע. אוקיי, אז בוא ימין. אתם לא חייבים להגיע להר, אתם לא חייבים, אתם יכולים לשחק על ההר. אתם יכולים למשוך זמן. אתם יכולים למשוך זמן, לתת לכולם לריב. למשוך זמן פה, אחי. ובכלל זה להגיע להר. אז למה אתם הולכים אליהם? לכו שמאלה! לא, נהיה פה למעלה, ואז נחזיק אותם! אתה חושב שאתה לבד? שאתה לבד. אני יכול להרוג אותו. אל תראה, עד שיש קלין שוט, עד שהוא עומד במקום פה הגיע. עובדה! סיק? טוב, זה בבעיה. למה? לא, הכל טוב. אני לא זז אחי עד שאתה לא אומר לי שהוא קופץ. הם יצטרכו לצאת! סבלנות חבר'ה, הם יצטרכו לצאת מהמקום! כן, הכי סבלני שלי. תשנה מיקום! וואי, זה טיימים, לא מוצא. יופי! פגע את הפלאש! אופק, פגע את הפלאש! דביר, פגע את הפלאש שלו! תעלו פה ותחזיקו אותם! זה שלך, אופק, זה שלך, אין להם בכלל לתת פה נראה לי. הם יכולים לעלות! וואו, אחי, מה זה היה? הם שלושה! אסתי חלוק? היינו טובים. הקילו סבבה, אחי, הוא לא כזה גרוע. קילו סבבה. אני קלוסר. למה? אני אנסה אחד מהנשקים הוותיקים. ה-LMG'ים. למה? אחי, אני מביא פין. למה היא פין, אחי? למה? אבל יש איזה באג משהו עם זה שלו נראה לי. תראו את זה עדיין. אחי, אני רוצה איזה נשק טוב. אתה יודע, ARI כזה, כמו... הוא שלח לי, יאללה, בוא משחק נראה לי, מלול. מחובר? פודי? שזה היה מזמן, לא עוקב. וואי אחי, אני חייב לעשות מקס אחי לאקדחים האלה, זה קטלני. חייב לעשות מקס לאקדחים האלה של האקס... האקדחים של דביר. הם קטלניים אחי. M19 אחי. הם קטלניים אחי, וואי. מה אתה שם עליהם? עכשיו אני הורדתי את הלייט טריגר. אתה מוריד את הלייט... עכשיו ניסיתי, כן? 32 כדור ולהוריד את הלייט טריגר. לעשות כאילו ברל מונולוטיק לאיזה 5. אני מנסה את זה, כן? אתה יורד פה יותר לאט, אבל בקצת. מה זה? באקדחים. לא, אחי, רק לייטווייט של רייט אוף פייר. מה אתה דפוק? מה יש לך? רגע, למה אנחנו על קרוב? יש לך דביר. אחי, אתה חייב את ה... את המשמם. את הטריק. אני עם עכבר, אחי, זה נראה לי פחות משפיע אצלי. זה... לא! וואו. הקצב של היריעה של האקדחים לא משתנה אם אתה עכבר או מקלדת, ממש לא, דביר. אז? ממש לא. זה משתנה לפי הטאצ'מנט, הטאצ'מנט הסיפך
עוד כאילו קצב יותר טוב של עוד ואנחנו טריוס, אתה מבין? אני יכול להרוג עם זה 1-2 בגג. אז אתה לא יכול כאילו... אז אני אשחק עם טרמייט. אני אשחק עם טרמייט. אתה יכול לשחק את כל הטאצ'מנטים חוץ מהטאצ'מנט הזה ש... Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. סוני 5 בשדה תעופה 2,700 שקל. מלא, 4 הדשוטים אחי. תראה, 800 עגול. זהו, אני חד עכשיו. אני חושב שאתה עושה טעות, דביר, אני חושב שאתה עושה טעות שאתה לא שם 32 כדורים על האקדחים. אבל אתה לא מבין שאין לי מה, נגיד אם אני מוריד את המונולוטיק, הריינג' והדיוק הולך לי. אם אני מוריד את הבר אלה הוא קופץ יותר מדי. אם אני מוריד את הלייזר 5 אין לי אימפייר. לא, אבל אתה בנקו עם 17 כדורים, שזה לא דיפולט. זה הדיפולט 17. באמת? כן. אז תוותר על הברל. תוותר על הברל. הברל לא נותן לאקדחים לא לקפוץ, ואז זה יותר מדויק, אתה מבין? זה יותר טוב. לא, אז כאילו אימפייר פוגע 100%. לא בהקימבו, לא בהקימבו. אתה עכשיו שיחקת עם ברל. עכשיו אתה שיחקת עם ברל. אני יודע, אבל עדיין. זה כן. ברגע שאתה יודע בהקימבו... אחי, אל תגיד לי, יש לי את כל ההקימבוים, אחי. חדים. אני בחנתי הכל, אחי. אנחנו עדיין בקואס, נכון? אנחנו עדיין בקואס. לא, טריוס. למה? נכון, היה מגניב. ממש כיף, אחי, ו... חסוף. לא מעניין. יש פה אנשים, הנה הוא! אה, בדיוק קפט. בדאון? ירדתי למטה? יש מפרה. אנחנו מגיעים. לא חותך לי מצנח, לא. יש עליי. יש פה מישהו מאחורינו. 2-2-2 מלאון. אחד מאחורי החומה האחרון, זה אחרון. יריה. מדהים. מה, אני סוס היום, אחי, אני חם. אני לא אוהב. אחי, אנחנו חמים רצח, יאללה. לא הולכים לישון. לקח לנו איזה שבועיים, אבל הצלחנו בסוף. חנות, כולם לרוץ. ארבע פלייטים? ארבע פלייטים? לא מעניין, חנות. איך אתם רק עם אחד, כאילו עם כל אחד? ריפוזישנינג. מה זאת אומרת? אנחנו היינו עוד מינימל. שום גם קנה UAV הוריד, אמרו לי יש על ה-6,000, מה לעשות? אז הוא קנה UAV נראה לי אופק. תבזבזת אותה, אופק, אתה בזבזת? אני קנה UAV, זרוק את הכסף, איפה? קניתי. יאללה, לאן? חוצים לבאונטי, יאללה. אמיונישן בואו. טאגינג סבלייז. רק לוקח את האמונישן הזה ואני בא, סבבה? די. ואני ממליץ בחום לשחק עם טריק, חבר'ה, באמת, הוא משק מעולה. הוא קיבל באף, הוא מרגיש עם את הבאף.
מוריד את ה-UAV אחד, שניים, שלוש. רגע, בואי. הוא תרם אותי, אני לא יודע איך. אתה מבין? זיר פורץ, כי הוא לא מודע, אחי. לא מודע. כאמור, מת. מה לא מודע? למה ירדתם? בשביל בן אדם אחד מסכן? זה בדיוק שנייה לקח לנו. אמרנו הולכים לבאונטי, לא. מה זה היה בדיוק שנייה? זה לא לקח לכם שנייה. מתחיל את האחיה? הם שתיים, הם עוד שתיים. הנה, הם הרפו, יש לך מנגל. תעביר. יש שלושה אחרים, אחי. אה, הוא פשוט עמד פה, אחי. איפה? פה, תסתכל איפה שאני. פשוט עמד פה והסתכל, כנראה היה FK. מה? איך דילגנו עליו? לא יודע, הוא עמד ככה. בחיים לא יתראו אותו. יש לי קלאסטר, יש פה ריפיל. אלכס, ככה הנשק עולה מהר. עוד הבנת? וואי, אז תביא. לא, תביא את זה, יזיים, זה שלי! רואי, אני גם צריך לחנות. חבר'ה, חנות, יאללה, קדימה, אתם משחקים לאט. יאללה. סלפי עם UAV'ים, כולם. זו כסף. בדוק? כן. אני אבטר על שלי אז. תביא, אני אקנה לעצמי. מהכיוון שלי היה פינגים. פה. איך אני עולה לזה דביר? מה יש בסולם? כל מקום עכשיו בסולם, מה שאל אותי? אין יותר ליד קמפר על גג אחי, אתה יכול לבוא לו מהסולם. רון, אתה מפרק, כן? יריה אחי, לא? עלה באסנד? כן, עלה באסנד. ולא ראת אותו, נכון? הוא דם. כן, הוא דם. אני אתפוס לחבר שלו אי אפשר, איזה גמור אני. לא, חבר שאתה צונח אליו, חבר שאתה צונח אליו. כפר עליי! בואו חבר'ה, יאללה מה עושים? יכולים לגגג מאיפה שאני. תסתכלו לאיפה סימנתי, יש שם בן אדם. סבבה, אני איתך אופק סתם עכשיו. יאללה פה שתיים. קבוצה הבאה. יש לי קלאסטר מצוין. תנו שלישייה על הרצפה בדיוק על הרכב, זה נראה לי הרכב שלהם כי זה בספון. הם על הגג, לא? הם דופקים של סנייפים חופשי. על הגג נראה לי, ג'וזף, אתה בטוח? אני זוכר שהוא קם למטה. טוב, בזהירות. יש לי קלאסטר, תגידו לי מי רוצה לעלות. יש לך כסף לי? לא, יאללה, מדרגות אז. חכו לי. אתה רוצה לעלות, תעלה, אבל תגיד לנו מה קורה. יאללה, אני מגיע. לא, תן. מדרגות כולם ביחד. יש סבלנות, אין להם גם מושג. סימונים, חבר'ה, למה אנחנו באמצע קרב? סימונים. איפה אתם? אופק, תוריד סימון, אמר לך קוד, בואו נתחיל, באמת, זה די כעס ביחד. תן להיות ראשון, אני עם טרמייט, הראשון פשוט יאכל טרמייט. לא, בגלל שאתה עם הקימבו אתה מחכה. הם קפצו, מה אתה מזיין שהם קפצו, אחי? יש לנו עד קומה 16. קפצו חלק, נראה לי אחד קפץ, אני שמעתי פרשוט אחד. זה נראה לי הטעיה, אני זוכר נרביץ. אין, זה הטעיה, יש פה אחד, זה הטעיה. ארביץ מראה לי, הנה עוד אחד קפץ, אז הנה, צריך להישאר אחד. פה, על הגג. יופי, הם קפצו לביי, זה הכיוון של הפרש.
תלכו לרכב. שמאל תהיה. לא. טיים דאון. דילגים קשים, חבר'ה. דילגים קשים, זה אחרון. היי, הלגים האלה, איזה חרטה. זה לגים. ממש טוב, תתן אותי. יהיה לי סקיפים עכשיו, UAV. אוויר, תרים לנו UAV. יביד אחת של רגע, עזור לי בחיים. פה פתוח אחד. יאללה, מהר. ואחד בסטדיום. הולך למשטרה. באוויר, לא? לא, לא, סטדיום לא נגיד. אתם צריכים לעוד אז? לקח את הרכב. לא, נראה לי כמו סבי. שם. יאללה, סע. זה נראה לי פה בקופסה, שנייה. מי אכפת מקופסה? תראה לנו הולך בשביל קופסה, סתכל. אופק, סתכל עם מי אתה משחק. פה אחי, הוא פשוט פה. תמיר. אתה מסיין שהוא לא פה, אחי. וואו, באוויר, מה, אתה לא רואה חץ למעלה? מה, אני לא מבין, אתה משחק מול המסך, אתה לא קולט עיגול. אבל הוא לפני שנייה, היה למטה. הוא היה למעלה, אחי, הוא אף פעם לא היה למטה. אחד פה? לא אחד, תהיה בטוח. בוא נראה כאן. בא למעלה. פגוע, יש לו קומבט מס. פגוע קצת. פגוע, יש לו יהודי. תן להרוג, אחי, תן להרוג. אחד בטיבי. וואו, איזה סנייפ הוריד לי מהגג. מה, הבאונטי? כן, הבאונטי הוריד לי סנייפ של החיים. נפרצו נראה לכם? לא, איפה הוא נראה? הוא מתחת לאדמה נראה לך? לא, הוא על הזה. בדיוק. זהו, כן, זהו. אה, יפה. אופק מסמן. מה זה יריה? מישהו יותר קרוב, אחי. זה לא קרוסבו. זה לא קרוסבו, זה רק שתי טרמייטים. אתה לא רואה את זה סימון? אנחנו מחזיקים אותם. כאילו כולם צלפים דברים. כן, רבים. זה הזמן נראה לי. דאון. האוטו דאון. למעלה בלי חיים. תנו לי. הנה, כן, ראיתי. או, למעלה הולך למות עוד שנייה. סנייפרים משתמשים ממלא. וואו, בכחול בירייה. אני 13 ירים, אחי. נו, איזה... אגס, הנה, נמתה... תכף נתקדמו. אבו פה למעלה. וואו, איך.
מה זה פה? בסימון שלי בירוק. בכיוון טיבי. גם מטיבי, גם מטיבי חבר'ה, גם מפה. אחד דאון. איפה? יש פה כולה אחד אחי. היה שם עוד. פה בצהוב, אז אתה פירקת אותו עם הסנייפר? כן, כן, אני פינשתי. אני עם 16 כדורים ל-AR, אני חייב כדורים אחי. אין כלום על הארדית אחי. אין לי גם כלום. קח לו את הכדורים. אחי, אני ראיתי אותם בפירוש, הם כנראה כבר הלכו לבנק. אין לנו פה חנות, אה? גם לי אין כדורים. זוכר לי קצת. יאללה, יש לי קצת. בוא נזרוק את המחסנים. אין לו בוקס? איי, איי. יאללה, קדימה. יאללה, תלו לטיבי, יאללה. יש בערים. כן, כן, יש את האוטו שלנו. מחכים לנו. איי, אלרט אמר לי ש... יש פה בפנים, יש פה בפנים! פה בפנים! אני זורק. לא בסטן. עבר צליעה יפה, לא? היי אלרט אמר לך ש... שהיו פה. יכול להיות שזה היה הוא. יכול להיות שזה היה הוא. תעלו בבקשה. יאללה, היינו פה, היינו פה, תעלו מהר. כן, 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 כן. ישר, אפילו לא לזה, ישר לקוארי. ישר לקוארי? ישר לזה קוארי, כן, כן, די, זהו. אז תבוא מפה. די, די, זהו, אין לי כוח. תבוא מהציר הראשי. תבוא מהציר הראשי. אל תעצור בפילד הוספיטל, זה מה שחשוב. אתם זרקתם? רגע, לצפצוף כזה. אתה לא עוצר באזור הזה. לא עוצר, עצרתי. שאלתי אם אתם זרקתם. הנה, יש פה אנשים. תעצור לנו בביי. לבאונטי או לא? עוצרים פה, עוצרים פה לבאונטי והם הולכים לבית. ברגל, לא ברכב, דבר עליי. עכשיו בא לכם. אי, לא נפתח לי הדלת. רכב. פה ראיתם שיש פה סקסנים? היה פה ריקו נפשר. מה אתה רוצה שאני אקנה? אני קונה... תקנה ויבי. נקנה סלף. איי, איי, אלרט, איי, אלרט, איי, אלרט, לכיוון קוארי. איי, אלרט, לכיוון קוארי. הוא מכוון אליך. כרגע. רואה אותנו דרך החריצים. איפה גורות, שניים, שניים, שניים. עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד. קליפה שחורה, עוד אחד, קליפה שחורה. יריה. אופק! לא מאמין לך, אופק, לא מאמין לך. יש כסף, יש כסף להחיות. די, די. זהו, שלושה. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. יש לי שתי פינגים משמאל, מה זה? מוריד לך פה כסף? אפילו עלינו UAV, למה אתה מוריד לי? אל תוריד לי, אין לי מה לעשות. יש עלי פרסיז'ן, יש עלי פרסיז'ן. קח UAV, תפעיל אותו ותקנה. עוד פרסיז'ן. בוא, בוא נעלה שנייה אז עד שדביר יבוא. וואי, אם אתה חוזר דביר שיש לנו סלף. תקנה UAV. יש לשניכם סלף. סלף אחד ו-UAV. יש בשבילך סלף, אתה חוזר לך. יש, יש לי UAV, הוא ייקח איירסטרייק נגיד. יש פה אמו בו. אני לא צריך. עליי יש, אני מחזיק עליי, אני מחזיק עליי. בואי המלך, בוא. חשבתי שהוא מתלהב. יש, יש! אין אבי, לא דאוט. לא דאוט. אני זורק לכם כסף. מה קרה עכשיו? וואו, יום אבי. יאללה, מהר, מהר, לא דאוט, UAV, תחליטו עכשיו, מהר, יאללה, יאללה, תתקדם. UAV יש עליי? ריפיל, הכל, יש לנו פה הכל על הרצפה. הכל יש לנו את הגסמס, סד של הכל. לא, הדברים האלה יש לי. יאללה, כן, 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 יאללה, יאללה. אני מחזיק עליי ריפיל של פלייטים. אני מחזיק עליי ריפיל של פלייטים. אני ממניישן. בואו אותי קרוב. אני קונה לא דאוט. UAV, משהו. אני קונה לא דאוט.
פורץ. אז אני כבר עם האלרט, אז אני לא צריך... לא, לא, אבל אופק, אנחנו שני? אופק, מה יש לך? אופק... וואי, סל, אופק, סל, שהוא אחד. אל תגיד לי מה יש לך, הוא היה אחד, אתה לא ידעת את זה. אני, יש לי 10 קילים, אני... אתה עכשיו יצאת דביר, אחו שרמוטה יצאת דביר. אני חייב קילים, אחי. מה זה קשור, אחי, אז מה, שזה לנו בניצחון? עד שהולך לטוב, אחי, ואתה הורס לכל הקבוצה, אחי, זה לא... אופה, רונה התחיל להתלונן, יופי, כל הכבוד. אתה רוצה לבוא, אחי, תרוץ אחריי. יפה מאוד, אופק, זה הגישה. תראה איפה דביר, תראה איפה דביר עכשיו, תראה איפה דביר. הדברים כאלה הולכים במשחק. אבל לך באונטי, מה אחי אתה עוד מתלונן? יש לך באונטי פה. טוב, חברים. קומפס. איפה היה המלך? פה איפשהו, לא? פה, אבל מזמן היה פה מלך. נכון, אני צריך להיות... מי זה? יאללה, לביי, לביי. לביי. צח כסף. יש על האייר סטרייק, מי שמוריד דאון עם סנייפר. יש לך מלא כסף. נלחסף, נלחסף, כפרה עליך. לא, עכשיו כשיש מספיק ברור, אתה נקנה. אם יש לך אייר סטרייק, אני אקח. שבשביל לקח את הפרסישן שלי. נו, עכשיו. יאללה, לאן, דברו. פה, פה היה, פה, לא, איפה זה היה? בירוק? בירוק, כן. בואו נעלה. צריכים לעלות למעלה, אין מה לעשות. ננסה להגיע לבית הזה, מה אתם רואים? תוריד את ה-UEV, אני חושב שזה חשוב ב... כן, תוריד, יאללה. יש גבוה יותר. בוא נלך, בוא נלך לגבוהים יותר, לא? עושים את זה מסודר, עושים את זה מסודר ונקי. מסודר ונקי. קודם קיל, קודם קיל מבחוץ. חכה, חכה, מישהו מהם נוחת נראה לי. דאו מבחוץ ואז, בדיוק. דאו מבחוץ ואז. חכה, שכולם יהיו ב... אחד באוויר. פאו פאו. דאון. כל הקבוצה היו שם? מה? חשבתי רק אחד היה פה. אני! אחי, ראיתי רק אחד! יש פה עוד! אוטו, כי אני לא רואה. הוא ברח, ברח, אני עולה פה למעלה לראות שאין פה אף אחד. אבל היו שתיים. נראה לי מונים? לא. פרסישן! מה, מי זה? איפה? בואי, אני לא מאמין שהמסעית פשוט דרסה אותך. בטוח שזה אתה. סתם, סתם היה מיותר המסעית הזאת, דביר. סתם היה מיותר את המסעית הזאת, יעד. אשכרה, לא רק כמעט אוכל? הרבתי, הרבתי, אתה כשהרבתי, על המסעית הזאת, אני נקרא של המסעית, אני לא מבין כתבתי. תוציא, תוציא החוצה. נשקים שלי לא הורגים, אני לא יודע. פוטה, המסעית. המסעית הרסה את המשחק עכשיו. רק המסעית הרסה. מה אתה זה, חכה, צריך לחשוב על נשקים. צריך לחשוב על קומביין. פארה, איימקס, די. פארה. מה, לובה? מה, לובה? פארה, איימקס, אחי. מה אתה שם על הפארה? סופרסור, אולטרה לייט. אין לי, אין לי את כל הדברים האלה. אחי, אז תשים אותו אחי, אז מלמטה, תתחיל לשפר, אחי, אתה משחק כל היום, זה הנשק הכי טוב, באמת, אני אומר לך דברים. משחק עם פארה, ומה אמרת עוד? איימקס אחי, או קילו.
הקריג, הקריג פי אלף על איימקס, דביר, אני חולה איימקס בנשמה. יש לך לרחוק? קריג, וואלה, הקריג יש לי רמה גבוהה. תן לי בילד שלו. הקריג 6? יאללה. אז אתה שם אייג'נסי? אין לי. אייג'נסי סופרסור? אין לי, זה האחרון, אין לי. אז אני אוריד לך. תוריד לי איימקס. Heaven sink from above. וואו, פודן, איזה החמצה. מלו לא בא? סע, נתחיל. מלו לא מגיע? לא חושב שהוא רצה לבוא. לא הזמין אותי. יאללה, נתחיל. אני אוריד לך... אין לה פארה ריקויל, נכון? לה פארה בקושי. אין לו ריקויל אחרי, בקושי. אתה לא צריך... אבל לקח בחשבון, אבל דביר, אתה צריך להתייחס אליו כמו FFAR קצת יותר כבד, זה לא סאב. אין? זה כאילו סקנדרי, זה כאילו... יש לו מוביליטי ו-ADS יותר טוב מהפאר. מה זה סטייפי ספיד? כן, אבל זה תכף יקבל נרף, אופק. סטייפ, או זה שאתה יורה משהו? כן, לא הולך לקבל נרף. וואלה חבל, זה לא כזה שבור ג'וזף, זה הכי טוב כרגע. שבור טילים, שבור טילים מה שלך אחי, זה טילים יורה מהר. זה פאר חדש, הפארה. הפארה זה הפארה חדש. זה לא פאר, זה לא יכול להיות פאר וזה לא יהיה פאר. אבל הוא יותר טוב מהפאר, הפארה הזה. כרגע. אבל זה לא פאר של אז. מה כרגע? לא, זה משתין על ה-FFAR של אז. מה? מבחינת דיוק. מבחינת דיוק... ג'וזף, אני...